בינתיים הצטרפו אליי האדריכליות ג'ויס אורון והיידי ארד. ברוכות הבאות. בנות, ג'ויס, יש באמת אדריכלות גברית ואדריכלות נשית לדעתך? תראה, אני הכנתי הרצאה בשביל כנס שהייתי בו בטולוז, כנס של אדריכליות נשים, של האוניון אינטרנציונל דה פאמס ארכיטקטס. כן. שבאמת אני אזכיר אותו אולי יותר הלאה, אבל לעצם השאלה שלך, מה שמעניין שאני בעצמי לא ידעתי לפני שהכנתי, ותוך כדי החקירה עליתי על איזשהו מחקר, שבעצם אפשר לדבר על החלוקת קשב, על הבלנס של החיים של האישה, אבל פה באמת התייחס לזה שהאם יש צורת מחשבה אחרת, האם החברה השפיעה אחרת לאישה, האם בחזיתות או בתכנון עצמו אפשר לראות הבדלים. מסתבר שכן. מה למשל? איזה הבדל למשל? מסתבר שיש איזשהו משהו שנובע מחינוך שלנו, שאולי בדור שבו אני הייתי, שהאימא הייתה יותר בבית, כן. ויש לנו יותר מגע עם האימא שלנו, הגבר היה יותר בפאטון של לצאת מהבית ולחזור, לצאת לעבודה ולחזור. וזה גרם לנו לצורת מחשבה יותר פולרית אצל הגבר ויותר של אפורים שונים אצל האישה. וראיתי דוגמאות שונות, כמו למשל אם הגבר יותר מסתדר נוח עם דברים יותר ברורים ויותר נקיים בפרוגרמות מאוד מסודרות, נשים יכולות להסתדר יותר עם מורכבות יותר גדולה. ואפילו ראיתי את זה לעצמי כשתכננתי מתנס בחדרה בבית אליעזר, שחיפשתי לערבב את המבואה יחד עם הקפטריה ולעשות קירות שקופים כדי שאפשר יהיה לראות את הפעילות מעבר גם כן. לא הייתי מודעת לזה לגמרי כשעשיתי את זה. נכון שיש הרגשה שפתאום, שגברים הם האדריכלים ונשים הם המעצבות פנים? לא. או שזה סתם, האמת שאדריכליות נשים היו לאורך כל ההיסטוריה. מה שקרה שאו בגללהם בעצמם שהם לא הרגישו שהם יכלו להתבלט ולדחוף את עצמם קדימה, אז הם קצת נעלמו. אבל היום יש אפילו איזה ארכיון באוניברסיטה של וירג'יניה שהעבודה שלה זה אך ורק לנסות לגלות את כולם. כי סך הכל, את יודעת, אנחנו מכירים שמות של פיליפ סטארק ורון ארד ופרנק יריב וזה, ואני לא חושבת שאני יכולה לחשוב על שם של אישה מפורסמת. זה הדין? זאה חדיד קיבלה את פרס פוליצר בזמן האחרון. פריצקר. פריצקר. בזמן האחרון. אגב, יש איזו אופטימיות בארץ דווקא. למה? קודם כל, יש שמות של נשים אדריכליות שבולטות. אומנם אולי יחד עם אח, יחד עם בעל. אבל זה לא משנה, אבל עדיין הם... פרס רכטר, היו נשים שזכו מהם. מה שיפה, אני אזכיר עוד פעם את הכנס הזה שהייתי בחוץ לארץ, חשבתי שכשאני אגיע לכנס הזה הבינלאומי, דווקא אני ארגיש כזאת קטנה, כי בכל זאת בינלאומי. ואנחנו במצב מאוד טוב. ישראל. בישראל. אנחנו במצב מאוד מאוד טוב. הסתכלתי על האדריכליות מיפן, מסין, מאפריקה, ומה שיש להם להראות מעצמם, לעומת מה שהיה לי בתור מטען אדריכלי, זה היה פער עצום. אפילו גם בהיסטוריה אפשר לראות שבאמת אפשר מהמחקר לגלות שמות של נשים שכן היו פעילות. יפה, אז בנימה אופטימית זאת אנחנו נסיים. תודה לכם, היידי וג'ויס, תודה שהייתם איתי. להתראות.